הבלדה על יואל מוישה סלומון, אותה בלדה שכתב יורם תהרלב, ואותה בלדה שהלחין שלום חנוך. אז עכשיו אנחנו מדברים על הבלדה הזו, כי עכשיו המוסיקאי הבריטי רוב הקסלי, שהיה כאן בשנות ה-60 וה-70 בלהקת הצ'רצ'ילים, טוען שהוא זה שהלחין את השיר הקלאסי הזה, ולא שלום חנוך, כפי שמופיע כמובן על האלבום. אנחנו ניסינו להשיג את תגובתו של שלום חנוך, היא לא הגיעה, אבל קיבלנו את תגובתו של יורם תהרלב. עומר, תגובתו של יורם תהרלב אצלך, אתה מיד תעביר לנו, נוכל להכיר אותה כאן בשידור. ואנחנו רוצים מיד עד שנקבל את התגובה של יורם תהרלב, שוחחנו איתו, הוא עדיף לא לעלות לשידור, אבל מסע לנו כאמור את התגובה שלו. נאמר עכשיו שלום לחוקר הזמר העברי, דודי פטימר, שלום דודי. איתנו על הקו, דודי פטימר? שלום דודי. כן, כן, שלום נתיב, שלום. מה שלומך? אז מיד אנחנו נקריא כאן את התגובה של יורם תהרלב. שלום חנוך לא מגיב בינתיים, אבל בואו נחזור איתך פה על ההיסטוריה. אנחנו מדברים על, על שיר מאוד מאוד ידוע, אריק איינשטיין שר אותו, ורוב אקסלי טוען שהוא המלחין ולא שלום חנוך. אתה בוודאי כבר התעמקת בסוגיה, גם אליך הפרטים הללו הגיעו, וצללת אל נבחי הארכיונים שלך. אנחנו יודעים שאתה חוקר מעמיק בתחום, אז סבר אוזנו קודם כל לגבי ההיסטוריה של השיר הזה. תראה, קודם כל זה שיר שתהרלב כתב על יום השבועות פתח תקווה. השיר הוקלט על ידי אריק איינשטיין ב-1970, בתקופה שאריק עבד עם שלום והצ'רצ'ילים, והרי רוב אקסלי הוא היה נגן ויוצר בצ'רצ'ילים, יחד עם מיקי גבריאלוב, דני שושן וחיים רומנו וכולל. ולמעשה אני לא יכול להגיד לך, אתה יודע, צריכים להיות זהירים כשמדובר בגניבה של שיר או גניבה של לחן או לקיחה, כי תכף אנחנו, אף אחד מאיתנו, לא אתה ולא אני, לא היינו שם בזמן אמת. זהו, אז רק נאמר שיורם תהרלב, אנחנו שוחחנו איתו, הוא כותב השיר, הוא כמובן כתב את המילים. עכשיו הוא אומר ככה, הוא אומר, הוא סרב לעלות לשידור, אבל הוא דיבר איתנו, הוא אומר, אני העברתי את השיר לאריק איינשטיין, כן, זה מה שאומר לנו, הוא העביר את השיר לאריק איינשטיין, את המילים הכוונה, והוא אומר, אני אחר כך לא יודע מי לקח את המילים והלחין אותם, אני יודע שהעברתי אותם לאריק איינשטיין, כך אומר יורם תהרלב, ובעצם הוא אומר, מה שהיה אחר כך אני לא יודע, אתה יודע, אולי גם בחלוף השנים ככה, גם כפי שאתה אומר, לא רוצים אולי לקחת פה צעד או משהו, בכל אופן זה מה שאומר יורם תהרלב, האיש אשר חתום על המילים, ואנחנו, אתה יודע, נותרים פה עם סימני השאלה, תראה, דודי. תראה, אנחנו צריכים לחשוב שבתקופה היא של סוף שנות ה-60, שנות ה-70, לא הייתה כל כך מודעות לעניין של זכויות יוצרים, לקרדיטים ו... כל זה, יש הרבה מקרים של שירים ש, אתה יודע, לא ניתנו בהם קרדיטים, ופה ניתן קרדיט, וזה שלום חנוך, שזה אחד המלחינים שחתום על אינספור קלאסיקות, על זה אין עוררין. ומצד שני אני חייב להגיד לך שמהיכרות אישית שלי עם רוב אקסלי, אני מכיר את הבן אדם כאדם הגון, ישר, אדם שמאמין באמת במה שהוא אומר, ו... זו דילמה מטורפת, אבל תחשוב מצד שני שבתקופה הם עבדו ביחד שעות על גבי שעות באולפן ההקלטות, ויכול להיות שאתה יודע, אז מה, כל אחד זורק רעיון ובסוף זה מתגבש? כן, אתה יודע, זה הג'ים סשן, כל אחד מאלתר. אתה מכיר את רוב הקסלי, הוא אומר, מעציב אותי מאוד ששמי לא מקושר לשיר כה חשוב בהיסטוריה של ישראל. הוא אומר, אני רוצה להעביר כי בניגוד לרשימת הקרדיטים באלבום שבלו, לפעמים הלחן שייך לשלום חנוך, למעשה אני כתבתי את הלחן, איזו בטח טעות בקרדיטים, הוא אומר, מעציב אותי שאני לא מקושר לזה. שוב אני אומר, את תגובתו של שלום חנוך לא השגנו. ורק מציין שזה אחרי 50 שנה להיזכר בזה, גם זהו, אז זו השאלה האחרונה שלי אליך, כמו שאתה אומר, אתה מכיר את האיש, אתה אומר שהוא איש אגון, גם אם זה נכון, ושוב אנחנו לא יודעים דודי, אחרי 50 שנה פתאום מישהו, זה גם קצת מוזר, לא? נכון, זה מאוד מוזר, לכן זה בא בהפתעה, ואתה יודע, יצר עדים, אבל אני משער שבקרוב תבוא תגובה משלום חנוך, ונדע יותר בבירור. גם אתה ניסית להשיג את שלום חנוך, נכון? גם אתה לא הצלחת להשיג תגובה. כן, לא נראה לי שמישהו הצליח להשיג רגע, אתה יודע. האמת היא שלא, אנחנו גם בדקנו עם קולגות שלנו בכלי תקשורת אחרים, נכון לעכשיו אף אחד לא השיג תשובה משלום חנוך, גם לא אנחנו, אז אנחנו נקבל לתגובה שלו. בכל אופן, יורם תהרלב, כותב השיר, אומר, אני העברתי את המילים לאריק איינשטיין, מה שהיה אחר כך אני כבר לא יודע, מה שבטוח דודי, הבלדה הזאת היא בלדה נהדרת, אז אנחנו נמשיך לשמוע אותה. קלאסיקה אמיתית, מה לומר.
דודי פטיבר, האיש חוקר הזמר העברי, ומי שמומחה גדול גם הדודיפדיה המפורסמת שלו. דודי, תודה רבה. תודה לך נתיב, ערב נפלא וחג שבועות שמח. תודה, חג שמח.